שנת הלימודים החלה וכך גם מערך החיסונים בתוך בתי הספר. חוזרים ללמוד מחוסנים. בגימנסיה הרצוג בחולון התחסנו ביום השני ללימודים כ-50 תלמידים. זה היה איזשהו אירוע סי שהגיע לתלמידים האחרונים שעוד התלבטו, שעוד קצת היה להם קשה, שלא מצאו את הדרך לתאם או להגיע לקופות החולים, ובמבצע מרוכז נתנו כאן בוסט רציני מאוד. ניידות החיסונים מורשות להיכנס לבתי הספר, אחרי ששרת החינוך שאשא ביטון הסירה את התנגדותה לכך. היי, קוראים לי שובל, אני בת 17 והיום התחסנתי בבית ספר. שובל, תלמידת כיתה י"ב, שמחה לגלות שהחיסון מגיע עד אליה. קבעתי לה היום חיסון אחר בקופת חולים שלי, ואז שגיליתי שיש לי את האפשרות לעשות את זה בבית ספר, במקום שיותר נוח לי ויותר אני מכירה את האנשים שם, אז ישר הלכתי על ההזדמנות הזאת, כי זה יותר חשוב לי לעשות את זה בבית ספר עם אנשים שאני מכירה. כשאתה מביא דבר כזה בתקופה כזאת לתוך בית הספר, אתה גם יוצר איזשהו פרק באזרחות, איזשהו פרק בחינוך, ונוצר מזה אירוע מאוד יפה, שגם השיח החינוכי סביבו הוא מאוד משמעותי. בחירי הרופאים מעודדים את תלמידי ישראל להתחסן בתוך בתי הספר, ואפשר כמובן גם מחוץ עליהם. מעל גיל 12, כן, אנחנו בתקופה מאוד מאוד לא יציבה, ואני חושבת שבאמת המינימום שיכולים לעשות ההורים בעיקר, זה כן לאשר ולחסן את הילדים. וגם ראש הממשלה בנט קורא לתלמידי ישראל לתת כתף, אמש זה היה באמצעות טיק טוק. מי שנוטל חיסון מגן על עצמו, בוודאי ובוודאי זה גם מגן על המבוגרים. ובעזרת השם אנחנו נוכל לקיים פה שנת לימודים, חסנו, תעטו מסכות, שמרו על המבוגרים, שנוכל להתגבר על הסיפור הזה ביחד. כמו בחולון, כך גם בשאר חלקי הארץ, בעשרות בתי ספר נמשך היום מבצע החיסונים לבני 12 ומעלה. מבצע שיימשך בלי הגבלת זמן.